קרה שתפסה אתכם התראה מחוץ לבית, שאתם באוטו? בטח קרה לכולם. כן, נסעתי באוטו, הייתה התראה, ואז מה אתה עושה? אתה יוצא מהאוטו, עולה כזה מהר לאיזה בניין, דופק שיכניסו אותך. הכניסו אותי, היו נחמדים, ואז הייתה אזעקה, כמה בומים, אני בא לצאת, אמרו לי, אתה לא יוצא. אני רוצה לצאת, אמרו לי, לא היה הודעת שחרור. אני רוצה לצאת, אמרו לי, לא. התקשרתי למשטרה. אמרתי, חטפו אותי. נהיית שם, הייתה בפאניקה, איפה? בלבנון, ואז אמרת, לא, קריית אונו. אמא שלי הייתה משגעת אותי, לא יודע איך אתכם, אחרי כל אזעקה מתקשרת, מה איתך? גם אצלכם ככה, מה? אמרת, אמא, עזבי אותי, יש 200 אזעקות ביום, אז תני לחיות. אמרת לי, לא, איך אני יודע מה איתך? אמרת, אם אני אמות, אני אודיע לך. שכנע אותה, היא לא בשיאה. אני לא יודע אם אתם, נראה לי שאף אחד פה, מישהו פה ממחזר, כאילו לא בפח. בפח הרגיל או במכונה, אחי? בפח הכתום. לא, אני במכונה. אני מכיר את המכונות בסופר? אני וכמה הומלסים, תמיד בתור שם. אני עומד שם, בא איזה הומלס, אומר לי, תשמע, אחי, צריך לזרוק על איראן פצצת מימן. לא אטום, מימן. אמרתי לו, למה? הוא אומר, זה לא, בלי רדיואקטיבי, זה עבודה נקייה. אמרתי לו, מה, מאיפה שמעת את זה? לא? הוא אומר לי, תשמע, לא מדען. בטוח, הייתי מדבר עם אופנהיימר. בהתחלה מציג אינו מדען, שלא... אתה מטעה אותי, כאילו יש לך פתרונות. ראיתם את הטקס משואות עם הדגלנית הזאת, היפה? לדעתי זה היה טעות לשים אותה שם, נכון? זה לא פייר כלפיהם, אנשים נתנו את החיים שלהם למדינה, אף אחד לא מסתכל עליהם. תראו לכם, אני מופיע פה, ואני שם פה על הכיסא את עדי אימלבלוי. מי יסתכל עליי? תמות אתה והבדיחות שלך. בסדר, אנחנו אומרים לך, בסדר, היית בעזה, אבל זו, אתה מסתיר את הדגלנית.